Por favor, ten misericordia de nosotros y de los niños, ya no aguantamos. ¿Qué quiere él? Dejando morir de hambre, eso es lo que quiere, tener a varios niños muertos. יש משהו עוצמתי, כמעט בלתי נתפס, במראה הזה של אנשים חסרי בית, חסרי מדינה, צועדים מאות ואלפי קילומטרים אל הלא נודע. מאמרים על חייהם, על חיי ילדיהם, בשביל סיכוי ולו הקטן ביותר להגיע לארץ המובטחת. המחשה אולי הטובה ביותר לכוחו של הייאוש. La idea es seguir más adelante y no parar esta marcha. No pararla porque si Dios las ha abierto estas puertas para que nosotros tengamos un futuro más mejor para nuestros hijos, porque sabemos que en Honduras las mujeres de 40 años, de 30 años, no les están dando trabajo. השיירה העצובה הזאת זוחלת כבר שבועיים צפונה מהונדורס לגואטמלה, ועכשיו היא בבקסיקו, עושה את דרכה באיטיות לעבר ארצות הברית. יש בה כמה אלפי מבקשי מקלט, פליטים, מהגרים, לא באמת משנה כיצד נקרא להם. כולם אזרחי מדינות אמריקה הלטינית, מדינות שנמצאות בתהליך גסיסה, שלפחות כרגע נראה חסר תקווה. אלא שבארץ המובטחת לא המתינים בזרועות פתוחות, רחוק מכך. נשיא ארצות הברית דונלד טראמפ הבהיר היטב שאין לו שום כוונה אפילו לשקול לאפשר להם להיכנס. בכלל, השיירה הזאת באה בעיתוי הטוב ביותר בעבורו. רגע לפני בחירות אמצע הקדנציה הגורליות, הפליטים האלה מציירים במו רגליהם את תמונת ההפחדה שהוא זרה במוחם של האמריקנים. עכשיו צריך רק לשים להם נשק בידיים והמשימה הושלמה. Okay, you're going to find MS-13, you're going to find Middle Eastern, you're going to find everything. And guess what? We're not allowing them in our country. We want safety. We want safety. אבל טראמפ צריך להתנהל בזהירות. השבוע איים כי אם השיירה לא תעצור, יפסיק את כספי הסיוע להונדורס. המדינה שגם כך סובלת מאלימות ומפשיעה קשה, עברה טלטלה פוליטית, הידרדרה למהומות ולמשבר כלכלי חמור. ארצות הברית מזרימה סיוע שנתי בשווי 130 מיליון דולר. עצירת הכספים רק תעמיק את המשבר בהונדורס ותשלח עוד ועוד תושבים מיואשים צפונה, האלפים, יהפכו לרבבות. ¿Cómo le va a decir a un niño, a una madre que creo que es terrorista? Aquí somos gente humilde, trabajadora. No somos terroristas, no somos ladrones, no somos pandilleros. Pónganse la mano en la conciencia, tienen hijos. Hoy nosotros vivimos esto, mañana lo pueden vivir ellos. Por favor, toda la gente, únanse, ayuden, apoyen a esta gente. No son delincuentes como dicen, son gente que quieren un futuro mejor. Voy por un saludo para don Altrón. Que ahí lo vamos a visitar. שיירת המאגרים הזאת היא רק סימפטום לשורה של תהליכים שליליים, כלכליים וחברתיים שמתרחשים לא רק בהונדורס. אפשר לראות בה יד קטנה שמושטת מאמריקה הלטינית לעבר אחותה הצפונית. הפליטים מגיעים ממדינות רבות כל כך, ניקרגואה, אל סלוודור, גואטמלה, הונדורס ומעל כולן ונצואלה. בשעה שטראמפ משקיף על השיירה המתקרבת לחומותיו, הנה זה מה שקורה כמה מאות קילומטרים דרומה, סמוך לגבול ונצואלה קולומביה, וכאן כבר מדובר בתופעה דומה בהיקפה למתרחש במזרח התיכון. Allá en Venezuela, ¿qué va? Allá no hay vida de ninguna clase. El sueldo no te da para comprarte ni un jabón para bañarte, nada. Las empresas las están cerrando todas. Las pocas que quedan no están metiendo. Y uno tiene que salir a buscar el pan como sea, pues. לפי נתונים של האום, מ-2015 ברחו מוונצואלה יותר משני מיליון בני אדם. בקצב הזה, עד שנת 2021, יגיע מספר הפליטים ל-4 מיליון. מוונצואלה לבדה, כמספר הפליטים הסורים בטורקיה וירדן יחד. This region is facing one of the largest mass migrations in its history. Every Venezuelan I met described the situation in their country as desperate. I heard stories of people dying because of lack of medical care and medicine. כמו
באירופה גם להגירה הזאת יש השלכות חברתיות הרסניות. הנה כאן, חבורה של קולומביאנים סוקלים מהגרים באבנים. הווידאו הזה צולם לא מכבר בבוגוטה, בירת קולומביה, צעיר מוונצואלה, שרוע, מדמם על הקרקע לאחר שנדקר בידי מקומיים. בתשעת החודשים האחרונים, מספר מקרי המוות באלימות של מהגרים מוונצואלה זינק פי שלושה. The message that I heard consistently was, we didn't want to leave, we had to leave. After having spoken to so many people, it's clear to me, very clear, that this is not a movement by choice. ואם כבר השוואה לאירופה, בתחילת החודש זכה ז'איר בולסונארו בסיבוב הראשון בבחירות לנשיאות ברזיל. מדובר באדם ימני, שמרן, מתנגד נחרץ להגירה, מכונה טראמפ של ברזיל. עדיין מוקדם לקבוע אם זו תחילתה של מגמה, אבל בכל הכבוד לחזון הסוציאליסטי, כשמדינה לא מצליחה לדאוג לאוכלוסייתה שלה, כיצד אפשר לדרוש ממנה לסייע לאחרים? שלא כמו בסוגיית הפליטים המוסלמים באירופה, באמריקה הלטינית אין הבדלי תרבות ודת ואין פערים חברתיים. קולומביה, אקוודור, פרו קיבלו בעבר מאגרים בזרועות פתוחות. היום הן סוגרות את השערים. לא רק אירופה הקרה והמנוכרת, גם האחווה הלטינית לא יכולה לתופעת ההגירה. כללי המשחק השתנו.